שריפות יער הן האויב הגדול ביותר לעצי היער ולמערכת האקולוגית שבו. השריפה בקרמל הייתה נקודת מפנה בקקל, בצורך לחזק ולרענן את מערך כיבוי האש בשטחים הפתוחים באופן משמעותי. אם היו לנו כבאיות אחרות, טובות יותר, אווירות יותר, היינו תוסחים הרבה נזק לקרן קיימת, הרבה עבודה שתימשך שנים לשקם את היער, וכל זה בעצם בגלל ציוד מיושן, בגלל יכולת אווירות מוגבלת. בעקבות לקחי השריפה בקרמל והצורך לרענן את מערך הקבאיות, גיבש צוות מוביל בקקל מאפיינים לקבאית חדשה ומשופרת שתשדרג משמעותית את ההגנה על צוות הכיבוי בעת שריפה ותהיה אווירה ומותאמת יותר לתנאים הקשים של שריפות יער. חשוב מאוד שנצליח להגן על הצוות תוך כדי נסיעה או במהלך בריחה מהאש. התקנו תותח פגוש קדמי, שבעזרת התותח הוא יכול להסניק את המים בצורה של פטריה. ככה כל האזור שבחזית הקבאית הוא אזור קר, נוגע בטמפרטורה החמה של האוויר ובעצם מקרר את האוויר ומונע מגיצים חמים לגעת בקבאית וככה למנוע התלקחות של הקבאית. ופריסה מהירה, עוד יתרון נוסף שיש לזה, פריסה מאוד מהירה של הסנקה של מים למוקד אש שנמצא במרחקים של עד 40 מטר מהדרך שעליה נוסעת הכבאית. הכבאית החדשה מאפשרת כיוונון מדויק של סילון מים למרחק מתוך תא הנהג, מה שמונע סיכון מיותר של צוות הכיבוי שנשאר מוגן בתוך הרכב. מדובר פה על כבאית שמורכבת על שידת יוני מוגיו 20, שמאופיינת לאווירות שטח גבוהה ביותר. יש מורכב עליה משאבת ציגלר דו-דרגתית, מיוצרת בגרמניה, כל המערכת מיוצרת בגרמניה, על רכב שהוא רכב שטח, בעל אפיון של קפיציות מוגברת, צמיגי שטח XZL, כל החבילה הזאת מאפשרת תנועה מהירה ובטוחה, לקצה השטח, לכל מקום שיש בו שריפה, לתת מענה מהיר, זריז, לאפשר את כיבוי השריפה במהירות האפשרית. ככל שהרכב אוויר יותר, אנחנו יכולים להגיע לאו דווקא על דרכי יער, אלא גם להיכנס פנימה לתוך היער, לתוך מעבה היער, ולחבות מוקדים שפורצים או מתפשטים משריפה שיש לנו ביער. בשונה מיתר הכבאיות שלנו, כבאית זו מונעת ועומדת בתקני יורו 5. שזה התקן המתקדם ביותר כיום בעולם לשמירה על איכות הסביבה. בהשוואה ליערית, לכבאית היונימוג יש טווח הסנקה גדול יותר, וביונימוג ניתן לעבוד במקביל עם כל המערכות, מבלי להפחית מנתוני הספיקה והלחץ. היונימוג נותנת מענה לשריפות בנקודות קצה ביער, עליהן היערית לא מסוגלת להגיע. כבאיות היונימוג הצטרפו לשירות בקקל בעקבות מחשבה מעמיקה ותכנון קפדני, שהוא תוצאה של ניסיון רב שנים בכיבוי שריפות יער. אנחנו הגדלנו את נפח המים בין הכבאית הישנה לזה בפי 2, את היכולת האווירות הגדלנו לאין ארוך, ובטח את ההגנה על הצוות. הציוד היהודי שיש בתוך הכבאית הזאת הוא ציוד מאוד מקצועי של כיבוי שריפות שדה ויער בלבד, אין לו נגיעה לכיבוי בשטחים האורבניים. יהיו לנו בקקל 8 כבאיות כאלה, הכבאיות האלה נתרמו בתרומתם האדיבה של ידידי קקל בכל רחבי העולם. זאתי ספציפית נתרמה על ידי ידידי קקל בשוויץ. כמובן, אנחנו מודים להם מאוד. שריפות ביערות זה שריפות מורכבות ולא פשוטות. אין בגלל תוואי הטופוגרפי של השטח ואין בגלל הצמחייה המרובה והצפופה שבתוך היער. אפשר לראות מאחורינו את היונימוג, שהוא רכב קטן, זריז, נמוך,
נמוך. הוא כבר נותן לי את הפתרון ואת היתרון, מה שהיערית לא נתנה לי. אנחנו באזור גליל תחתון מטפלים בשנה מעל 250 שריפות, שריפות יער. בשנה האחרונה זכינו לקבל פה את הכבאית החדשה. הכבאית הזאת היא באמת מניסיון שהיה לנו איתה כבר השנה, נותנת מענה יפה, ואם בכל אזור יהיו כמה כבאיות כאלה, אנחנו נוכל לעשות עבודה הרבה יותר טובה, הרבה יותר יעילה ועם הרבה פחות נזק ליערות שלנו. שמונה כבאיות חדשות מסוג יונימוג שנרכשו בתרומת ידידי קק"ל ברחבי העולם יחליפו בתקופה הקרובה חלק מכבאיות הוויירו הישנות. כבאיות היונימוג הן חלק ממערך כיבוי של 24 כבאיות בקק"ל שנותנות פתרון משלים למגוון הכבאיות בשירותי הכבאות. כך תוכל קרן קיימת לישראל לדחוק את השחור מהיערות ולהמשיך לצבוע את הארץ בחום, כחול וירוק.